מילת המפתח בסופו של עניין זה הגושים. עכשיו, לי מפריע שהליכוד בשלטון. מפריע לי. עכשיו, הציבור באמת מבולבל. זה חד משמעי. כמו שאתה אומר, אני לא יודע יאיר לפיד, אני לא יודע שלי יחימוביץ' או אחרים. כל הגוש של המרכז. הרי אין אידיאולוגיה כבר, זה כבר לא שם. השאלה, במקום לתקוף את נתניהו, במקום לתקוף את הימין, את מי אתה תוקף את שלי? זה לא מעניין בכלל. כלומר, אתה לא משנה את הגוש. איך אתה מושך קולות מהימין? הרי בנט ונתניהו כבר מגיעים ל-50. אתה יודע, במהלך הכי קטן שלהם. ואתה תוקף את שלי, לא תוקפים את נתניהו, לא תוקפים את ליברמן, שהורסים כל חלקה טובה. אתם לא עושים את זה. את מי אתה תוקף את שלי? מה היא אמרה? את מי זה מעניין? הרי תהיו גוש אחד. השאלה מובנת. אני רוצה לראות מה אתם עושים. השאלה מובנת. איך אתה מושך קולות מהימין? לא לוקח קולות שלנו ומחלק ביניכם. תודה רבה. שאלה מצוינת ומובנת. עכשיו תענה. איך אתה מביא קולות? לא, המילה, אתה אומר מילת המפתח היא גושים. בעיניי מילת המפתח היא לא גושים. אני לא הקמנו מפלגה בשביל להיות חלק מגוש. בעיניי מילת המפתח היא, ואתה אומר, האידיאלי מתו, אני מצטער, אצלי הם לא מתו. בשביל זה הלכתי לפוליטיקה, כי הם לא מתו. אני חושב שהם מתו מסביבי, והעובדה שאני כואב את זה הייתה המניע העיקרי לזה שהלכתי לחיים פוליטיים. הוא שנה א', אז הוא עדיין מתלהב מהלמוד. לא, אתה יודע מה, יש בתוך החיים הפוליטיים הישראלים, הייתי קצת אחרי שנכנסתי לפוליטיקה, הלכתי לדבר עם איש מאוד חכם. אמרתי, מי אני חושב שחכם וצריך לשמוע מה הוא אומר? קוראים לו שמעון פרס. ועדיין בוער בעצמותיו. עשה את כל הטעויות והפסיד וזה. בוער בעצמותיו, הוא מאמין במשהו. והסתכלתי עליו ואמרתי, אני רוצה להיות בגילו, מאמין במשהו בכל ליבי. אני חושב שאחת הבעיות הגדולות שלנו זה שהשתלטה עלינו תרבות של מיעוטים וסקטורים. ושהרוב הישראלי אינו מיוצג, ומעמד הביניים הישראלי קורס. לא יכול להיות שמדינה, זה לא עניין כלכלי, לא יכול להיות שמדינה תמיד את אלה ששרתו בצבאה, עובדים בה ומשלמים לה מיסים, היא תספור אותם אחרונים. זה הציבור שאני באתי לייצג. כל דבר שמאיים עליו מימין או משמאל, לא מעניין אותי, זה לא לפי גושים. לא משם אני רואה את הדברים. כל דבר שמאיים עליו, אני את זה אתקוף. אני את זה אתקוף גם כשוב, לא תקיפה אישית. וזה שמצופה מכולנו להסתובב עם פיסת נייר שבה חישבנו מי שייך לאיזשהו גוש, אני לא בגוש של זו ולא בגוש של זה, אני בגוש של מעמד הביניים הישראלי והצרכים שלו, והעובדה שאנשים שפעם קראו להם הציונים, היה מילה כזאת, הם היום מרגישים שהם בשולי הדרך של הישראליות, ואני לא מוכן להיות בשולי הדרך של הישראליות. זה הגוש היחיד שאני מקובל עליי בתור הגוש שלי. תודה.